Good morning everybody, dear viewers, welcome to a new video of Hillel and John. Today the video is a little bit different. Hillel came with a brilliant idea. He said, join me on the other side of the country at sunrise. Well, since it's already 5:30 in the morning right now and I still have an hour and a half drive ahead, there's no way that I'm gonna make that. But I'm gonna try to be there as early as possible because today's video is something special. I gotta go right now, see you there. Hillel? How's it going? Bah, écoute, ça va, hein. Pourquoi je t'amène ici? Tu vas me dire. Mais c'est pas toi qui m'amène ici, moi j'étais ici avant toi. C'est vrai que t'étais venu avant moi. Mais Ouais. pourquoi je t'ai dit de venir ici? On est à Kfar Tapouar. Tapouar, ça veut dire quoi en français? Ça veut dire pomme, Pomme. donc ça veut dire village de pommes. Village de pommes. Donc si je t'amène chez un mec qui habite à Kfar Tapouar, Ça veut dire qu'il y a qu'est-ce qu'il fait? des cidres de pommes. Des cidres de pommes. Ouais. Non, parce qu'en fait, il fait du miel. Ouais, du miel. Du coup, on va aller voir comment il fabrique tout ça. Il a ses propres petites ruches juste à côté de chez lui. Il en a encore une dizaine un peu partout en Israël. Et en fait, il fait son propre miel. Vous allez voir, de toute façon, on l'a interviewé, il va tout expliquer. Ça sera en hébreu, donc il y aura les sous-titres. Et voilà. Donc suivez-nous, là, on y va. בכל כוורת יש מלכה. המלכה היא זאת שאחראית על כל המכלול של הכוורת, החל מאיך שהכוורת מתנהגת, המשך לכמות הדבורים, וכמובן כמה דבש היא אוגרת. המלכה יכולה לחיות מספר שנים, כאשר הפעילות המיטבית שלה היא בשנה הראשונה, גם בשנה השנייה היא בסדר, אחרי זה כבר לאט לאט היא הולכת ומזדקנת, ואז כבר הדבורים שמות לב לזה ויודעות להחליף אותם לבד. הדבורים לדוגמה, הדבורות של האביב, בערך חודש הן חיות ואז הן מתות, כי הן נורא אינטנסיביות, אתם רואים, הולכים חוזרים. בחורף הן קצת יותר עמידות כי הן פחות עובדות, הן נשארות בעיקר בכוורת, מחממות את הוולד כדי שלא ימות. הטמפרטורה שהדבורים שומרות עליה בתוך הכוורת זה 35 מעלות צלזיוס, פלוס מינוס, כי זה הטמפרטורה המיטבית שבה הוולד מתפתח. הדבורים, כל דבורה מביאה כמה סיסי של דבש, אבל באביב, אנחנו לא מרגישים את זה פה, אבל בכוורות הגדולות יכול להיות שיש כמה עשרות אלפי דבורים שם. כי ברגע שמתחיל להתחמם, ברגע שאנחנו יוצאים מהחורף ולאט לאט נכנסים לאביב, המלכה מתחילה לתת בוסט של הטלה, זה יכול להגיע גם לבערך 2,000 ביצים ביום, שתוך 3 שבועות כל יום בוקות עוד 2,000 דבורים. קומה ממוצעת במקום טוב יודעת להביא גם בין 15 ל-20 קילו דבש. יש לנו מה שנקרא רשת הנימן. הרשת הנימן היא בגודל מסוים של חורים שמאפשר רק לדבורים הרגילות לעלות למעלה לקומה העליונה ולמלכה להישאר למטה, כי המלכה מעט יותר גדולה, היא לא יכולה לעבור. אז מה שקורה, אנחנו משאירים את המלכה למטה, רק הדבורים עולות למעלה. הן מאחסנות את הדבש למעלה, המלכה נשארת רק למטה. אז אנחנו מקבלים את הקומות האלה נקיות מביצים, מזחלים ומוולד מה שנקרא. כאשר מגיע הזמן לקחת את הדבש למכון הרדייה, אז אנחנו פשוט מגיעים, לוקחים את הקומות שנמצאות מעל הרשת, וכמובן משאירים את הדבורים בשדה. יש כמה שיטות לעשות את זה, והולכים למכון הרדייה ומוצאים את הדבש, וכמובן אחרי זה מחזירים לדבורים בחזרה את הקומות שלהם. אז אנחנו הגענו עכשיו למכון הרדייה, אחרי שאנחנו מוציאים את החלות, הם מביאים את הכוורות, את הקומות לרדייה מהשדה, אנחנו מגיעים למכון הרדייה. במכון הרדייה אנחנו מסירים את ציפת הדונג שחותמת את הדבש, ולאחר מכן אנחנו מעבירים את זה ממכונת הפתיחה אל תוך מכונת הצנטריפוגה שמסתובבת במהירות. הדבש עף לדפנות המכונה, ויש פה ברז למטה בצד הזה שהוא נאגר פה. כמובן שיש לנו רשת שמסננת את כל הדברים שאנחנו לא רוצים שיגיעו לנו לדבש. לאחר מכן על ידי משאבה אנחנו מעלים את הדבש לתוך המכל, שבמכל גם כן יש לנו רשת שמסננת אותו, ולאחר מכן ממלאים את הצנצנת. בואו נתחיל.
at this honey. Doesn't it look amazing? I told you it was going to be a special episode today, and the best part is that the adventure continues because next video we're going to do something very special with this honey, so stay tuned. Did you like this video? Like, subscribe, leave a comment below, hit the alarm bell, share it with all your friends, and even if they're not your friends, share it anyway, and we see you in the next video. Bye!